מלאכי השרת, אתם איתנו בעשרת הגדולים. הפעם, יובל קרני, שלום לך. שלום, יניר קוזין. מה נשמע? איך להיות פה לצדך? שמחה הגדולה היא אך ורק שלי, העונג כולו שלנו. אבל אתה מוביל. אני אוביל, כן. אני אנווט, אמרו פעם לפני איזה 30 שנה. היום, או השבוע, אנחנו ננסה לסכם את המסע ומתן הקואליציוני. שאגב, לא נגמר, וזמן, ומי היה מאמין שנתניהו רצה הרי להרכיב ממשלה תוך כמה ימים, ביום השבעת הכנסת, איזה דיבורים. ממש. אני אקח את הגג של ארץ נהדרת, של קיציס, ימין מלא מלא, לוקח מלא מלא זמן להרכיב, בדיוק. יש לנו, דרך אגב, זה היה בתוכנית הספינרים לפני ארץ נהדרת. כן? זה היה אצלנו כאן. אז העתיקו את זה מכם, אה? לא יודע אם הם העתיקו מאיתנו, לא רוצה לקחת קרדיט, אבל אמרנו את זה פה. טוב, אנחנו פה בעשרת הגדולים, עם כל הכבוד לספינרים, אנחנו נסכם לכם את עשרת הקטעים הטובים ביותר שקרו השבוע. הפעם בגלל שיובל הגיע, אנחנו נתחיל דווקא מהמקום העשירי. מי הוועדה המסדרת? כן, יואב קיש מתחיל להתרגל לתפקיד הזמני, צריך להגיד, הוא יתמנה לתפקיד אחר, סביר להניח בהמשך, ומה שנקרא מתלוצץ עם קרוזב במקום העשירי. איך התגעגעתי, וואי וואי. שלום הרבנית. שלום יעקב אשר, כמה התגעגעתי. מה? אני חוזר. הוא חוזר. בשעה 11 תתפתח התרמת דם בקומת הספרות. יפה. התרמת עד השעה 4. תודה רבה. בנוסף, בקומת הספרות, לא בקדמה, יעקב. בקדמה? ושימוש בדיפיברילטור. איפה זה קדמה? רגע, דיפיברילטור? כן, טוב, בסדר. אוקיי, שמענו, תודה. אני... אתה צודק. תודה, בבקשה. עוד משהו? זה... לא רוצה להגיד שיח של חרשים, כי צד אחד הרי לא שומע. נכון, אבל זה יצא לו טוב. יצא לו טוב, אתה יודע, אבל מה זה הקרוז של הכנסת? אני כל כך הרבה שנים פה. אתה זרקת פה איזה שם אבל במהלך הקטע. אז זהו, שמעתי שם, אני מכיר סדרן מאוד נחמד, תימני. וואלה. כן. זה איתה לפי המבטא. לפי המבטא. קוראים לו חיים, שבדרך כלל יושב בישיבות עשייה ותמיד צועק לנו, העיתונאים בחוץ, עיתונאים בחוץ. נכון, עם המשקפיים תלויים פה, נכון? ועכשיו, אני חושב שהקול הזה הזכיר לי את הקול של חיים, הסדרן היקר שלנו. יש מצב. אבל לא יודעת שיש דבר כזה הקרוז. כן, אתה יודע, פתאום הוא מתחיל להגיד, נאמבר פיים, חבר הכנסת קיש עולה לבמה. היה יותר מעניין. אגב, זה היה יכול להיות טוב. נכון, אגב... עכשיו בשעות לילה מאוחרת כזה, נאמבר סיקס, גלית הסתרת. אבל שפה ליואב קיש שזרם עם הקרוז ככה יפה, עד שבסוף נמאס לומר לו, דום, מספיק, אין יותר... נכון. אבל כן, יש קרוז של הכנסת, ו... יפה. אנחנו רוצים לדעת מי עומד מאחורי המיקרופון. מי עומד מאחורי. פעם הבאה אנחנו רוצים... את הזהות של הקרוז. אגב, זה משרה מלאה כזאת, או שזה... לדעתי זה על הדרך. על הדרך. מי שיש לו קול ממש טוב, שולחים אותו להיות גם קרוז של הכנסת. הייתי מת לדעת איפה העמדה. כי יש לי כמה דברים להגיד לחברי הכנסת שמסתובבים פה במסדרונות. אבל ברשותכם נלך למקום התשיעי. מקום מתקדמים. מקום שיש בו קרוז, כמובן משחקי הכדורגל. חבר הכנסת ווליטה בא בטוב. רצה לברך את עמיתיו ממרוקו. חבר הכנסת שירי רצה להכניס לו. בוא נראה במקום התשיעי. אני רוצה לדבר בערבית, לברך את נבחרת מרוקו על הניצחון הענק אתמול על נבחרת ספרד והעלייה לרבע הגמר. אני אתווג'ה מן אעמק קלבי בתהאני אל-קלבי אל-חארה אלא אל-מונתחב אל-מגרבי אל-בטל. למה עשו לי לדבר בערבית? תגיד, אתה עכשיו נכנס לספרות, אבל ההערה שלך לא הייתה במקום, בסדר? ההערה שלך לא הייתה במקום, כי לרגע נהיית דומה לכהניסטים בצד השני. כעס, וואי, וואי, כעה, איזה, לקח את זה קשה, את ההערה הזאת, שזה אגב עובדתית נכון. זהו, בדיוק, זה, לא יודע אם שפה אחרת לגמרי, אבל יש לה ניבים, יש לה הגייה אחרת, ניב אחר, הגייה אחרת. זה לא אותו דבר. חוץ מזה, מי כמונו בארץ ישראל לא מכיר תמיד איזו משפחה שיש בה איזה מישהו שמדבר קצת במרוקאית. נכון. זורק כמה מילים. אגב, אני זוכר את חג גדיה במרוקאית. וואלה. בהגדה. למה יש לך מרוקאים במשפחה? לא, אבל פעם היינו בסדר עם מרוקאים. אין דבר יותר יפה מחג גדיה במרוקאית. אני מציע לכל אחד לקחת את היוטיוב. תן דוגמה, מה... לא, זה משהו באמת פנטסטי. כן? אני מציע לכל אחד ביוטיוב לעשות חג גדיה במרוקאית, אתה נשפח. טוב, תשמע, מומלץ. אני למזלי, המשפחה של רעייתי הם מרוקאים.
אז אני מבקש את הפעם לעשות חד גדיה. ואגב, אפרופו וליטה והערות שם בדרך, אגב, כולה ספורט, בואו אפשר לקחת את הדברים האלה בפרופורציות. כן, נכון, זה באמת אפשר לקחת את זה בפרופורציות, אבל וליטה, אתה פוגע מה שנקרא בכבוד הערבי. כאילו, מי אתה, חבר הכנסת נאור שירי, שתעיר על הערבית שלי, של ווליטה, ואיך שאני אומר את הערבית, כאילו מי אתה בכלל? אגב, אני אם נאור שירי בכלל יודע ערבית, או מרוקאית, כדי... שירי זה מרוקאי, לא? כן, אבל זהו, השאלה באמת, זה בא מאיזשהו מקום אישי שלו, או סתם הוא רצה לזרוק איזושהי הערה. איך, חג חדש, לא מוכר, אתה יודע איך זה. כן. אוהבים לעשות טיזינג במליאה. יש קטע גם שחברי כנסת חדשים מתלבשים על דמויות שעושות הרבה רעש. מוכרות, כי אתה... טיבי, ווליטה, וזה, ואז הפייט מייצר לך, רגע, מי זה חבר הכנסת נאור שירי? יש מצב שבא, ככה, בפינה של התמונה ראיתי את טלי גוטליב ומלמלת משהו? לא, היא כזה עם הגב, כזה עוד פעם אתה מדבר ערבית ואף אחד לא מתרגם. אגב, הערה עכשיו, אפרופו מה שאמרת, הגיע העת להסדיר את סיפור הערבית. עכשיו, אנחנו יודעים שמי שמדבר בערבית צריך גם לתרגם אחר כך את הדברים שלו, אבל הוא יכול לנאום בערבית, וזה כאילו לא קורה. היושב ראש לא מבקש את זה. הבה ותסדירו את הסיפור הזה, הגיע הזמן. מדברים בערבית? נו תרגום, בוא נגמור עם הפרצופים, ומותר לי, אסור לי וכן הלאה. טוב. שזה אגב שיח שהוא קצת לא נעים. כן. תאר לך שבפרלמנט אחר היה מישהו מדבר בעברית, וזה קרה, הגיעו נציגים, כמו הכנסת, הגיעו ביקורים ממלכתיים בישראל ודיברו בעברית, אז מה, יגידו עכשיו, מישהו יגיד, למה אתה מדבר בעברית? כן, בסדר, אבל נכון, אבל זה ברור, מאלה ושם תמיד מביאים גם אוזניות לתרגום, יצא לי כמה פעמים להיות. פה לא מתרגם, תרגמו זה הכל, ואפשר לדבר, כי מותר לנאום בערבית במליאת הכנסת, זה אחד מהשפות כאן בארץ. מקום שמיני. במקום השמיני, כוכב הסירייה היום זה יואב קיש. איך אמרת לפני? טוב, הוא יורב האדם סדרת, אז אתה יודע, זה... בין הרבה. זה הכבוד שאנחנו נותנים לו במסגרת התפקיד. איך אמרת לפני התוכנית? לא הייתה תוכנית שלא שידרה את הקטע הזה, אז גם אנחנו במקום השמיני חוגגים יום הולדת ליואב קיש במקום השמיני. חברים, בוקר טוב. אנחנו על לשכה של חבר הכנסת יואב קיש. אנחנו באנו כרגע להרים לו, יש לו יום הולדת היום, 54. יאללה, אנחנו מפתיעים אותו. היום יום הולדת, היום יום הולדת. עכשיו, המאני טיים. היום יום הולדת, היום יום הולדת. קיש. יום הולדת 54. זה באמת שאלה טובה, האם הקואליציה הלאומית חוגגת על פי התאריך העברי או הלועזי? לא, לא, זה יפה שחוגגים למניינם, זה בסדר גמור. אני חשבתי שאני מתחת לרדאר, אתם רואים המודיעין שלי על הפנים, כן. טוב, אי מזל טוב. לא טוב למי שיושב בוועדה מסדרת ובונה על איזשהו תפקיד בכיר בממשלה, בהגדיר הכנסת או שר, שהמודיעין שלו על הפנים. על הפנים. אבל בוא, אתה יודע מה, אמרת נכון, יראו את זה באלף אחד מקומות, לנו יש זווית, בכל זאת, תוכנית מיוחדת. העורך שלנו, עקיבא, שם לב למשהו. ראיתם את האישה הנחמדה בהתחלה? זאת לא אורלי עדס, זאת לילך זמר טוב. הנה הן פה, שימו לב. זאת... זה מה שנקרא... זאת לילך זמר טוב, העוזרת של קיש. זאת אורלי עדס, מנכלית, הנה, מנכלית. ועדת בחירות המרכזית, מה זה הופרדו בלילתם? זאת אותה אישה כמעט. זאת, אתה זוכר את המדור הזה? הופרדו בלילתם? כן, בוודאי. בעיתונים תמיד היו שמים את ש... עכשיו, כשתראו את זה ביוטיוב, תחזרו אחורה, גם תשמעו... הוויס, הוויס שלה. מה זה אותו דבר? בדיוק. נשמעת... סמכותי, אתה יודע... קצת... זה בלתי אפשר, איך קודם כל, איך זה ברח לנו, מה שנקרא אפופו הרדאר, איך זה היה מתחת לרדאר עד שהגיע עקיבא וזיהה את הדברים האלה? יש לנו מודיעין על הפנים. אתה רואה מה זה אותו קול, אותם פנים, אפשר יכולות להחליף ביניהם. תחשוב איזה קטע. אפשר לשתול אותה בוועדת הבחירות המרכזית, את לילך זמר טוב. תגיד לאורלי עדס שתסתכל על הסרטון הזה, ותגיד לנו מה היא חושבת על הכפילה שלה בלשכתו של... בוועדת הבחירות המרכזית כל הזמן מטפלים בזיופים, כן? וכפילויות. פה יש גם זיוף וגם כפילות. אם היא נכנסת למשרד של מנכ"לים במשרד בוועדת הבחירות המרכזית, היא יכולה פשוט לעשות שם בלגן. אתה יודע, יש מאגר ביומטרי, ויום זה קשה, וכו' וכו', אבל... טוב. זהות, אבל בסדר. יש מישהי שהיא חד פעמית. אין לה מחליפות ואין לה דומות. והיא חברת הכנסת טלי גוטליב, שמתעקשת שוב ושוב, וגם הפעם, להתקלף מהתיאורים. שר, חבר כנסת, פה היא פוגשת במקרה את השרה פנינה תמנו שטה שמעירה לה על הדבר. אנחנו מתאר לעצמכם שזה לא יתקבל מי יודע מה, במקום השביעי. ובוא קבל, בוא קבל, יש את חוק האזרחות, חבר'ה, ויש את חוק האזרחות. פנינה זה בסדר, לא צריך עזרה, אין צורך. מי שרוצה יקשיב, מי שלא, לא. אני רק רוצה לומר ככה. ויש את חוק האזרחות.
סליחה, גברתי, את יכולה לקרוא לי טלי, אני מכבדת אותך מאוד, ואת פועלך, ואין צורך, זה דווקא כל כך, אני מצטערת ש... מה אם את כבר מדברת, לכבד את הכנסת? מה זה קשור? מי מכבד? גברתי השרה, מהיום אני אקרא לך גברתי השרה, בסדר? טוב, מה יהיה עם הדבר הזה? זה כאילו הקטע שלה. וגם היה לה פה איזה פייטים, מזל מועלם, תקראי לי טלי. לא, את חברת כנסת, ואם את לא רוצה שיקראו לחברת כנסת, זה דבר אחד, אבל כשאת יושבת במליאת הכנסת, או עומדת במליאת הכנסת, ומדברת, ומולך שר או שרה, תקראי לה שרה, פנינה תמנו שט. אמר לי אחד, ישבתי השבוע עם אחד הח"כים בליכוד, ואמר לי, תראה, פעם הייתה לנו לימור לבנת, ועשו אותה איזה ח"כית בהמתית כזאת, נכון. כשרת החינוך והחרצופים בארץ נהדרת, עשו אותה וולגרית, ואז באה מירי רגב, שעלתה עליה, ואז באה... גלית דיסטל. גלית דיסטל שעלתה עליה, ועכשיו באה טלי שעולה על כולן. נכון. ועד איפה... בבושקה. כן, בדיוק. כזה פותחים. כן. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. זה טלי גוטליב עם העניין הזה שלה עם השם, אבל השבוע טלי גוטליב נשאה נאום ביום המודעות לאנשים עם מוגבלויות. שזה אחר לגמרי. לגמרי, וסיפרה על הבת שלה, אוריה, שהיא בת 11. ושמה, אני מציע לכם לראות את זה, זה נאום של 12 דקות. פתחה את צפונות ליבה, ופתחה צוהר למה זה להיות הורה לילד עם מוגבלות, וגם, אתה יודע, שמה אצבע על הנקודה הזאת של שילוב, שתמיד מדברים על שילוב, כאילו שילוב הוא הפתרון של הכל, ואומרת, יש ילדים שאין להם שילוב. ולעולם גם לא השתלבו, מכיוון שעם אחוזי נכות, הבת שלה עם 180 אחוזי נכות, בגלל שהיא אוטיסטית, שלעולם לא תשתלב, וגם בהם צריך לטפל. בקיצור, ממליץ לכם לצפות בזה. 12 דקות הנאום של טלי גוטליב. זהו, וזה גם אומר משהו... זה היה רגע אחר לגמרי מה שאנחנו... זהו, זה יניר, זה גם אומר משהו על תדמיות שיש לנו על פוליטיקאים. נכון. כי הרבה פעמים שאתה מקלף את המעטפת החיצונית, שהיא יכולה להיות וולגרית ומעצבנת ואלימה ולא מנומסת ולא ממלכתית, אתה יכול בכל זאת למצוא שם איזה משהו אנושי, חם, בסיסי. חבל שאתה יודע שזה... שיש פער גדול כל כך בין הדברים האלה. זה גם עלינו, ולכן כדאי פה בערוץ הכסת גם מראים את הצדדים האחרים. טוב, אנחנו הולכים למקום השישי. וזה קיבל המון צפיות. כן? ראיתי את זה? המון צפיות. כל הכבוד למחלקת הדיגיטל שלנו בהזדמנות הזו. כן, יפה. בואו נלך למקום השישי, אם כבר נאומים בכנסת, ואם כבר איך מתחילים והפרוטוקול. חבר הכנסת ניסים וטורי רוצה להתחיל באמצע, במקום השישי. בבקשה, חבר הכנסת וטורי, 3 דקות לרשותך, בבקשה. מה שמדהים פה, אני לא מבין מה אתם פוחדים. תקשיבו, אתם הקמתם ממשלה של פשוט, אני רוצה להגיד, אמרו את זה, אני אדם... זה הנאום, אני יכול להתחיל את הזמן? רגע, לא, חכה, תן לי כמה משפטים, ואז... לא, אין, זה לא עובד כך, לא עובד כך. שקט, אל תפריעו לו, אני עומד על זכותו להגיד את מה שהוא רוצה. בבקשה, 3 דקות. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, התחלתי באופן רשמי, עכשיו פה נתחיל. נורבגי בפגרה, לוקח צוות 30 נורבגים. אני הייתי נורבגי אחד, הייתי נורבגי יחיד. בפגרה, אתה לא מתבייש? אתם 30 נורבגים. אני עשיתי יותר ממך בכל הכנסת שהיית פה. בגלל שאנחנו כל פעם יורדים ללגל... זה כנסת עולות תרנגולים, אפשר להצליח, אני לא יכול לדבר. יניר, אני חייב להגיד לך, לא הבנתי כמעט כלום. אז אני אסביר. מהוויכוח המטורף הזה על הנורבגים, 30 נורבגים, נורבג אחד. ניסים וטורי בא, מתחיל לדבר, כמו כי הוא חושב שזה ירד ביניים, אבל לא, אתה יודע, מתחילים, כבוד היושב ראש, חברי הכנסת, אדוני השר. בסדר, אבל שמענו מטלי גוטליב שלא אומרים גברתי השרה, אז זה המשיך את ה... אבל פה הפרוטוקול אומר שאתה מתחיל ואומר שלום ליושב ראש, שלום חברי הכנסת, וזה שר שנמצא. מה לעשות, נו? יש פה עדיין פרוטוקול בכנסת, עם כל הכבוד. אפשר לשנות, יהיה פה עוד מעט יושב ראש כנסת דודי אמסלם, אולי, לא יודע. ואז יקרא שם את זה. לא, אבל גם הוא יודע שככה מתחילים נאום. שלום, אדוני, ליושב-ראש הכנסת, חברי הכנסת, השר. לא משנה, זה היה אחד, ואז מתחילים להעיר לו שהוא לא מקבל את הפרוטוקול, ואז רונן כץ וזה, ומירב בן ארי, הוא אומר וטורי, טוב, יש פה מספיק נורווגים שהם מטפלו בעניין, ואז מזכירים לו שהוא נכנס בכלל בתור נורווגי, בין הכנסות. בין הכנסות, נכון. באחת הפגרות, הוא היה פה איזה חודשיים חבר כנסת, והנה לך, זה היה האירוע הזה. אנחנו יכולים להמשיך הלאה, לדעתי. בענייני, אתה יודע, אנחנו מצלמים כשבדיוק שמענו שפירקו את משרד החינוך. נכון. מנכסיו. לגורמיו. ולשס, ולאבי מעוז, ואתה יודע, מי שיהיה שר החינוך, ליבי, אגב, מי שיקבל מהליכוד את תפקיד שר החינוך. או שר הביטחון. שר הביטחון ארץ נהדרי כבר טיפלו בזה. נכון, או שר התחבורה. בדיוק. יש עוד כמה שרים כאלה. בכל מקרה, דוידסון, חבר הכנסת סימון דוידסון, מיש עתיד, ניסה בדרך מקורית, אתה פחות אהבת את זה? נדבר על זה. נדבר על זה. במקום החמישי.
חילקתי לכם עכשיו מתנה קטנה, קובייה הונגרית, כדי שתבינו על מה אני הולך לדבר. בהסכמים הקואליציוניים שנחשפו לציבור, אנו רואים פירוק והרכבה של המשרדים שהכרנו. כל משרד עובר לשולחן הניתוחים ונקרא לגזרים, לתתי משרדים, לשברי רשויות, לרסיסי אגפים. הפקידים במשרדים מבולבלים ולא יודעים תחת איזה שר הם יעבדו מחר. כן. כשהייתי ילד, בלי טלפונים ניידים, בלי מחשבים, בלי שום דבר. בערד הרחוקה? לא, רק, גם בתל אביב, אדוני, לא היו טלפונים ניידים. פה, הגמלים אמנם ישירו אצלנו עד עכשיו, אבל התקדמנו. מעטים יודעים שאתה לא בן 30, יובל, צריך להגיד להם. אוקיי. קצת יותר. אני יותר קרוב ליואב קיש בעניין הזה. בדיוק. אבל בזה שיחקנו, בקובייה הונגרית, תהרוג אותי עכשיו, לך לסדר אותה. ידעת פעם, אבל? כשהיינו ילדים, באמת? שיחקנו אותה, כן. וידעת להשלים את קובייה הונגרית גם? כן, אדוני, בזה התעסקנו, לא היו דברים אחרים. יפה. התעסקנו בראש, במכניקה, בצבעים. אז סימון דוידסון הגיש לחברי הכנסת, אתם רואים, ברכה. עם הזה, מרכיבים ממשלה, מפרקים משרדים, וקובייה הונגרית. גימיק. כן, זה אני יודע, קצת התבגרנו נראה לי מהדברים. זאת אומרת, גימיקים כאלה שרצים ברשת בעיקר, וזה, אני יודע, זה אפילו החזיק 24 שעות הגימיק הזה. כאילו רק פה הוא עוד חי אצלנו. אוקיי, אבל אנחנו מדברים על חבר הכנסת דוידסון, הוא הגיע למקום החמישי, אז אתה יודע, גימיק שעובד. צודק, צודק. אגב, חבר הכנסת בטור ירד משבוע שעבר למקום החמישי שלו למקום השישי. לדעתי, אתה הולך לקבל בוואטסאפ תלונה על זה שירד במקום. אני בטוח צריך לעבוד יותר. יגיע, יגיע. כן, בדיוק. ואם כבר מקוביות לתיבות, אם אפשר, במקום הרביעי, השיחה אולי החמה ביותר במסדרונות הקואליציה המתהווה, מה יהיה עם חוק השבות? נתניהו באנגלית אומר, לא משנים אותו. סמוטריץ' וכל חבריו אומרים, משנים בבו אבו. ואז מגיע מישהו מתוך הליכוד, יולי אדלשטיין, ואומר, אל תשלחו ידכם אל הנכד במקום הפרשי. הרביעי. אני רוצה לומר לכם כך. רעיון מעניין, אבל הכל נרשם פה בפרוטוקול. אני אומר לכם, אם זה יקרה, בעוד 5 שנים, אין חוק שבות במדינת ישראל. מי שרוצה לשנות באמת את הרכב הדמוגרפי, איך אמר פה הדובר לפניי, חבר הכנסת סובה, תזמינו אותי לכוס קפה פה של ציונה מאחורי המליאה, אני אתן לכם הרבה עצות. בחוק השבות לא כדאי לגעת. תודה רבה, חבר הכנסת יולי אדלשטיין. ממך למדתי כשישבת על הכיסא הזה שאסור למחוא כפיים. אבל אני עכשיו באופן תיאורטי מוחא לך כפיים. צריך להגיד משהו, יולי אדלשטיין, במקום הרביעי כמובן, הופך להיות אוף מוזר בליכוד. אתה גם לא שומע אותו בכל הבלגן סביב חלוקת התיקים. אני חושב שהוא כבר השלים עם זה, שהוא לא יקבל מעמדו פעם. תראה, הוא נבחר מקום ראשון בפריימריז, יידרדר. הכל בגלל שהעז להתמודד. גם כן, בכאילו להתמודד, כי אחר כך גם לא התמודד, שזה אגב לחובתו יאמר. לא, אבל אתה יודע, סליחה, אני רק פותח סוגריים ותשלים. תמיד אומרים בליכוד שהליכוד היא מפלגה דמוקרטית. מי שרוצה יכול להתמודד מול היושב-ראש, ולא יקרה טוב. מי שעושה את זה, מסיים את הקריירה, זה לא עובר טוב בגרון לחלק מהאנשים, וצריך להגיד שבעניין הזה הוא די אמיץ, כי אתה יודע, אנחנו שומעים עכשיו על הפופוליזם הזה של לבטל את חוק השבות, או לבטל את סעיף הנכד, ובא יולי אדלשטיין, וכל הביקורת, לפעמים אפילו הגזענית, שאומרת, ליברמן בנה על זה מנדטים, על הגויים שהביאים מרוסיה, וואי, זה מזעזע הדברים האלה, הרי מה היינו עושים בשנות ה-80 בלי אותם מיליון עולים שהגיעו לארץ, והם הגיעו מתוקף חוק השבות, ואף אחד באמת לא יכול לדעת עם המיליון או ה-900,000, מי הוא, כמה הוא היה יהודי וכמה פחות. אבל לגעת בסעיף שהוא אחד מהבסיסים החשובים של מדינה, של מדינת ישראל כמדינה יהודית, הרי איך הביאו לפה את גלי העלייה, איך הביאו לפה את העולים, מתוקף חוק השבות. ועכשיו לגעת בזה, לא יודע, אגב, מרגיש עם זה רע מאוד. בעיניי, אפשר לנהל את הדיון הזה, כי הדברים קצת השתנו משנות ה-70 שחוגגו את סעיף הנכד, ורצו לחזור פה ולסייע יותר ולהמשך. אפשר לדון על הדבר הזה, אבל הלכת להגיד לבטל, כי כל מי שמגיע הוא לא יהודי, כמו שאומר חבר הכנסת שלמה קרעי, זה בעיה. אגב, שר העלייה והקליטה המיועד, אופיר סופר, אומר שצריך לבטל את העסק הזה. זאת אומרת, צריך לבטל את סמוטריץ' אומר את זה. נכון, אז השאלה באמת אם זה קורה בסופו של דבר, ואני רק רוצה להגיד על יולי אדלשטיין, שנמצא פה עכשיו בעמדת המיעוט. ולמעשה, בתוך מפלגתו. כן, כי אם יבטלו את חוק השבות או את סעיף הנכד, סביר להניח שזה יגיע לבג"ץ, ואם לא תהיה עדיין פסקת התגברות, ובג"ץ יצטרך לדון בדבר הזה. מה יגיד יולי אדלשטיין אז, אם בג"ץ יחליט לבטל את החוק הזה? יולי אדלשטיין, שבידו שלו הפר
את הנחיית בגץ, לא כינס את המליאה כדי להחליף יושב ראש והתפטר, כן, רק כדי לא למלא את הכרעת בגץ. הגלגל מסתובב, חברים, כל הזמן. כן. טוב, אנחנו הולכים עכשיו למקום השלישי. תראה, עכשיו בוועדה מסדרת עדיין לא התחילו באופן מלא, אבל מתחילים לדבר על חלוקה לוועדות לכשתקום. בין הקואליציה לאופוזיציה. בדיוק. זאת אומרת, כל אחד איזה ייצוג יקבל באיזה ועדה ועל פי איזה מפתח. עכשיו, אנחנו יודעים, יש ארבעה מנדטים לעבודה, 32 לליכוד, אבל איך באמת מחלקים בחישוב? בשביל זה יש לנו את כוכב השבוע, יואב קיש, שמסביר בהסבר פשוט מאוד מאוד איך מחלקים רגע, לוועדות. רגע, אבל להערת הזרה לפני שאתם צופים, תהיו קשובים מאוד לכל הפרטים הקטנים. ותוציאו מחשבות. אחר כך נבחן אתכם אם הבנתם משהו. בדיוק, במקום השלישי. איך אתה בונה את היחסיות הנכונה? אתה אומר, אוקיי, יש לי 30 חברי ועדה לאופוזיציה, מתוך 56, 30 חלקי 56, זה מה שכתוב שם מפתח. אתם רואים 0.53, זאת אומרת, כל חק נותן לך 0.53 מקום בוועדות. אם אני לוקח את העבודה, 4 ח"כים כפול 0.536, צריך לתת לי 2.14. זאת אומרת, יש צדק באמירה שלהם, ואני אומר לך, אנחנו נצטרך לקחת את ההחלטה שלנו, ואני אומר לך, הם שמו פה תקדים רע, ויכול להיות שאני, נגיד, אנחנו נעשה את אותו דבר בדיוק, אם לא, מה שנקרא, וביחס של 64-56, ובכנסת הבאה, אחרי שהיה פעם הם עשו לנו, אנחנו עשינו להם, בואו נראה מה יהיה. רגע, אם אני לוקח 358 חלקי... לא, 356, 0.56 חלקי... כפול 4, יוצא לך 2.24 וזה לא 2.14, זה נותן לך חלקי כל חג שהוא נותן לך 0.56 מקום. רגע, הוא כותב לי פה אירור. אירור. הוא כותב פה אירור. יצא לי סרסור. אני לא יודע מה יצא פה. חבר הכנסת קיש, הנה, זה הטבלה אגב, מאוד מאוד פשוטה. כן, זה נשמע לי כמו איזו שאלה בפסיכומטרי. כן, נכון? ממש. יש 120 חברי כנסת, יש כך וכך מקומות, יש 56 חברים באופוזיציה. כמה שווה כל חק מקום בוועדה? צופנו הנאמנים, תשננו את המספרים, את הנוסחאות, את הטבלאות, ונבחנו אתכם בשבוע הבא. מה הבנתם על היחסיות של הייצוג של חברי הכנסת בוועדות? בדיוק. זה לא פשוט, אבל אפשר. במיוחד מי שלמד ליבה, יובל, בערד, היית צריך כבר לפתור לנו את הסיפור הזה. ספציפית לגבי האירוע הזה, כי אתה יודע, הממשלה הקודמת כל הזמן עבדה בראי הממשלות הקודמות של נתניהו. אנחנו, הוא עשה ככה, אז לנו מותר לעשות ככה. הממשלה של נתניהו עכשיו תהיה בראי הממשלה הקודמת, אנחנו עשינו ככה, ובשאלת הוועדות עולה השאלה, מה תהיה היחסיות? עכשיו זה 64 מול 56. האם באמת ייתנו ייצוג שווה או שווה ערך לכוח של האופוזיציה? לפי המפתח? או שאם יגידו, חבר'ה, אנחנו נעשה קופי-פייסט למה שאתם עשיתם. מה אתה אומר? אני אומר, בתחושה שלי, תראה, זה גם כמובן שאלה מי יושב ראש הכנסת, כי הרי אם אתה זוכר, דודי אמסלם אמר שאפילו לבית שימוש ידחוף אותם. כן, כן. היה מין ציטוט כזה, שהוא כעס על מה שעשו לאופוזיציה, אמר לבית שימוש. לא ניתן לכם אפילו לבית שימוש. כן, אז אני לא יודע אם זה דודי אמסלם, זה סיפור אחד. אני חושב שאם אני לוקח את יואב קיש ויריב לוין ואחרים, אני חושב שמנסו להפגין פה לארג'יות של מנצחים. כן. אגב, יושב ראש הכנסת יכול להיות גם אקוניס, למשל. נכון. וגם צריך להגיד, הם יכולים לתת לארג'יות של מנצחים בגלל שההפרש ביניהם מאוד גדול. אז בכל מקרה היחסיות תהיה שיהיה להם לפחות שני חברי כנסת בוועדת הכספים. זה אפילו לא 59-61. בדיוק, הם לא צריכים להתעסק בזה. אומרים, טוב, זה המצב, ניתן בדיוק אותו דבר. איך יכול להיות שאנחנו כבר מדברים פה 20 דקות ולא אמרנו אבי מעוז? איך זה קרה? כי אבי מעוז היה כוכב השבוע שעבר. השבוע עוד נהנה מהדוות התהילה שלו מהשבוע שעבר. וגילינו שמלבד היותו סגן שר במשרד ראש הממשלה בעתיד, האחראי על התוכניות החיצוניות של משרד החינוך, הוא גם זמר. די גרוע. במקום השני, אבי מעוז. למה ככה? למה ככה? סליחה, במקום השני. לימדו אותנו את שיר הילדים הידוע, שאותו כתבה שרה לוי תנאי והלחין עמנואל אמירן. זה מתאים לימינו. בנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. סור החושך על השחור, סורה מפני האור. אני מקווה שלא זייפתי, אדוני היושב ראש. ממש לא. זייפת. האמת שזייפת. בעצם זה אצבע בעין, אה? אצבע בעין לאופוזיציה. שצריך להגיד, במהלך שבוע וחצי,
קורעת לאבי מעוז את הצורה. אגב, לא רק הקואליציה, לא רק האופוזיציה. נכון, גם חבריו מהליכוד. בכלל, גם תשמע ראשי ערים, תשמע ביקורת ציבורית. אני אגב חשבתי שאבי מעוז יהיה הרבה יותר ממלכתי. אני הייתי בישיבת עשייה בשבוע שעבר. הוא דיבר על אהבת לרעך כמוך, דיבר על אהבת האדם, ניסה להראות... ואתה שומע אותו פתאום עולה ומטריס ו... קורא מתייבנים למתנגדים שלו. קורא מתייבנים לאויביו הפוליטיים, ואני אומר עצמי, לא בטוח שהוא יסיים את הקדנציה שלו כמו שהוא התחיל אותה. אני לא מסכים עם תפיסת עולמו של אבי מעוז, זה בלשון המעטה, אבל אני רק רוצה ללמד סנגוריה עליו בעניין הזה. כל כך חזק נכנסו בו, כשהוא קיבל את התפקיד, לפני שהוא עשה בכלל דבר אחד או שניים, נדמה לי שפה זה המגננה. כלומר, להראות אתם לא תשברו אותי, ואני אקרא לכם החושך, ואני אעשה לכם... זאת אומרת, אני חושב שאם לא היום מתחילים את הקמפיין המאוד מאוד אגרסיבי על הראש שלו, שיכול להיות שהוא מוזק, כן? כי הוא הולך לשנות הרבה מאוד דברים. הוא מביח אותו ביושר, כי אנחנו יודעים בדיוק מה... נכון, נכון, נכון. ורואים מה הוא אומר, מה הוא מתבטא, מה הוא עושה. אתה יודע, הוא ניסה להרגיע, זה לא בהסכמים הקואליציוני, ביטול מצעדי הגאווה, ויומיים אחר כך הוא כבר הולך ויתראיין ואומר צריך לבטל את מצעדי הגאווה. תשמע, הוא מתעסק עם אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה של אנשים חילונים, להט"בים, אנשים שמרגישים מותקפים, אין ספק, ספציפית לגבי הרעיון הזה, הנאום הזה לדעתי זה היה נגד. אל תשכח גם את הכנס, כנס החירום להצלת, או, להצלת מערכת החינוך ברצוקה. כן, של שאשא ביטון שהיה פה בכנסת. אתה יודע, האיש עדיין לא עשה רבע צעד פנימה. נכון, הוא מציר דעות חשוכות מאוד. ודברים קשים מאוד הוא אומר על קהילות רבות, עדיין לא עשה כלום. ובוא נראה גם כמה הוא הולך להשפיע, וזה כבר, אתה יודע, בוא נצא רגע מהאמוציות. סגן שר במשרד ראש הממשלה, כשראש הממשלה הוא נתניהו... אין לו באמת הרבה יכולת, אם בכלל. מי כמונו יודע מה זה להסתלבט על סגני שרים? בוא במשרד ראש הממשלה. סוג של תארים שאין מאחוריהם ממש. כן, אל תשכח את השר במשרד ראש הממשלה אלי אבידר, וסגן השר אביר קארה. פה יש הבדל, אתה יודע למה? כי פה יש הסכמים קואליציוניים שלא ראינו כדוגמתם. מבחינת הפירוקים והרכבות, העברות תקציבים. ואם אתה נותן לו עדיין 2 מיליארד שקלים לתכנים חיצוניים של משרד החינוך, בוא, לא הייתי מזלזל בזה, אנחנו תמיד אומרים סגן שר זה באמת טייטל בלי שום דבר. נכון. לא בטוח שזה המקרה בממשלה הזאת. אני לא אומר שהביקורת עליו היא לא מוצדקת, אני רק אומר שהיא הייתה קצת מוקדמת, והיא יצרה, אני חושב, איזושהי תגובת נגד. ובכל זאת, צריך לראות מה האיש הזה יעשה ואיך יטפלו בסיפור הזה. מה אתה אומר? הגענו למקום הראשון, כל כך מהר. במקום הראשון. איך לא? ההסכמים, לא הסכמים. המכתבים, לא המכתבים, הסיכומים. ההבנות, מה שזה לא יקרה. השר, או סגן השר, או השר ב', אורי מקלב לעתיד, מנסה להסביר. ראשית, מזכיר הכנסת הודיע שעל שולחן הכנסת הונחו ההסכמים עם יהדות התורה. אני חושב שחשוב לציין, זה לא הסכמים, זה סיכומים שיש עם יהדות התורה, זה אפילו לא חתימה, זה מכתב. כפי שידוע, בדרך לפנינו, בנושא חוץ הפרסונלי, אלא בנושא ההסכם המהותי שיש לנו עם יוצא השם בקואליציה העתידית. זה לא הסכם. זה מכתב. זה לא סיכומים, זה מכתב. מה זה מכתב? אני לא כותב לך מכתב. מכתב קטן. אבל צריך להגיד, יניר, שזה באמת, באמת מדהים. כי כל ההסכמים, או הלא הסכמים, או המכתבים, או איך שלא יקראו לזה, בסוף, זה רק כל חלוקת תפקידים. אין קווי יסוד, אין אידיאולוגיה, אין, אתה יודע, אין דברים ש... אין חקיקה אפילו. מדובר על... ואני שואל את עצמי, למה יהדות התורה כל כך חוששים מהמכתב, עמוד אחד של חלוקת תפקידים? אני אגיד לך למה. אגב, 9 תפקידים על 7 חברי סיעה. באמת, אם אני מפרק את 2 סגני השרים שקיבל מקלב, זה 9 תפקידים. לשבעה שרים, זה באמת עוד... לשבעה ח"כים, סליחה. זה עוד משהו שלא ראינו קודם, כן. אבל תמיד אפשר... אבל איך אמר לנו יוסטמן מצוות המסע ומתן? למדנו הכי טוב מהממשלה היוצאת, אפשר לחלק כמה תפקידים שרוצים, כמה נורווגים שרוצים, ואנחנו הולכים ליישם את זה הלכה למעשה. סעיף, אתה מיד תגיד על התמונה, סעיף 1.8 במכתב של יהדות התורה והליכוד, מדבר על סגן שר במשרד הרווחה, או... סגן שר איפה שיחליט ראש הממשלה. בקיצור, רק תביאו לנו את הסגן שר, כן. אל תבלבלו לנו את המוח עכשיו, תנו את הלשכה, את האנשים שנוכל להמשיך ולעבוד. כן. אני חשבתי שיפריע להם התמונה, אתה זוכר את התמונה כן. של... יש לנו את התמונה, יכולים להראות אותה. אני אתן לראות את התמונה של הסכימה כן, להסכם, כן, וברקע, שום ושמיים, הטלוויזיה מקרינה את אחד ממשחקי הכדורגל, הנה בצד, ממש ליד. כן, רואים את זה, אתם רואים את זה פה, זה כאן מאחורה. בדיוק, אני אספר לך קוריוז קטן, השבוע הייתי בחדרו של גפני, הוא קרא לכמה עיתונים מתדרך אותם, ושאלנו אותו, מה קורה, מה, אתם ראיתם משחק כדורגל? אז הוא אומר, אתם לא יודעים מה קרה, ראית מונדיאל? אז הוא אומר, אתם לא יודעים מה קרה לי, רבתי עם אשתי, היינו אומרים ללכת לחתונה, ואמרתי לאשתי, אני בא בכל מקרה, ובסוף,
הוא נאלץ לחזור לחתום על אותו מכתב. כי התקשרו אליו, תבוא לחתום. כי אמרו לו, תבוא, ומקימים ממשלה, ואי אפשר לוותר על זה, אתה חייב לבוא עכשיו, וכו' וכו', והוא ממש כעס, כי הוא רב עם אשתו על העניין הזה. ואז הוא מגיע, נכנס לחדר המשא ומתן, ורואה את כולם רואים מונדיאל, ואומר להם, מה אתם רואים את השטויות האלה? בשביל זה קראתם לי? בשביל זה אני עזבתי את החתונה של הבת דודה. וזו סיפורה של התמונה, שככה באמצע, אגב, היו כל מיני כבר, ראית פוטושופים שהכניסו דברים אחרים במקום הכדורגל. ברור, ברור. שזה יהיה להלבין את להכשיר את התמונה הזאת, שום ושמיים מונדיאל בחדר המסע ומתן. רק להגיד, הצעיף של גולדקנופ רמה גבוהה. יש שם שתיים. טוב. שריג איכותי. כן, בדיוק. צפיפות גבוהה של הבדים, של החוטים. תודה רבה לך, זה יובל. סיימנו את המצעד שלנו, אנחנו לא הולכים לשום מקום בלי של... הרחצת אותי. לא. קיתי לפנינה. בלי שאנחנו נותנים את הפנינה שלנו. אוקיי. הפנינה שלנו גם היא מתוך דיוני הוועדות. בוא נגיד, משחק קטן בין חבר הכנסת יעקב אשר לחבר הכנסת ביטון. אבל אני כן אסכם ואומר ליעקב אשר, למה אתה חופר ליושב ראש ועדת כספים? כאילו, נראה כאילו אתה דואג מאיזה הסכם קואליציוני או משהו. בא רבנו יעקב אשר. יעקב, למיכאל אין כבר את הדאגות של הסכם קואליציוני. אתה יודע למה הוא אמר את זה? לא נתתי לו חיבוק. הוא קדח לו מעל הראש, יעקב אשר לחץ לו באוזן, לחץ לו באוזן, לחץ לו באוזן. ומיכאל ביטון הלבין את פניו בחברות, צריך לומר. האמת היא, הרבה דחקות יחסית יש לממשלה ולקואליציה חדשה ש... אתה צודק. כמה, אבל... ואולי בגלל זה אנחנו פה, בדיוק נכון. אגב, להראות גם את הדברים האחרים שקורים פה, ולא רק המלחמות אינסופיות. הנה, מה שאמרנו בהתחלה, והערת אגב, האופוזיציה מכירה בהפסדה, שזה נדיר, נכון? היא אומרת, צריך להגיד לראשי הרשויות לעשות ככה או אחרת, אבל בסוף האופוזיציה מכירה בהפסדה, שזה מרענן. והיא מכירה לבנימין נתניהו, לא תמיד ראש הממשלה. ראש הממשלה. מי היה מאמין? מי היה מאמין? היי, יובל קרני, היה לי איתנו גדול. יניר קוזין, שבוע הבא יהיה פה נדב. נדב אלימלך. במקומי, אתם תמשיכו לעשות חיל. אבל נזכור אותך תמיד. תודה רבה. דש, מנסיעה טובה לערד. ואני, אדב, לקראת סיום, אני רוצה רק להשמיע לך את חג. אוקיי, תחפש את זה בינתיים, אני בינתיים נפרד מהצופים שלנו. אנחנו מסיימים את הסרט הגדולים, אתם יכולים לצפות בנו כל העת מתי שאתם רוצים, ביוטיוב, באינסטגרם, בפייסבוק, בטלגרם, עוד אפליקציות שאני אגיד עד שיובל יצליח סוף הכל לא בחור צעיר לשמיע להשמיע את השיר חד גדיה במרוקאית, יאללה תן גז, יאללה בוא נראה זה יעבוד עכשיו, בוא נראה רגע, שים שים שים, רגע רגע יפה נאור שירי זה בשבילך והוא עליתה